היי, היום אני אעשה מדריך לסלסולים ספירלות בפוטוסקייפ. אז דבר ראשון צריך לבחור דמות שעומדת. בואו נגיד את התמונה הזאת. עכשיו לוחצים על עצמים על ה-R הזה, הוספת תמונה, והכי למעלה התצלום. מוסיפים עוד תמונה כזאת, אותה תמונה, אני לא יודעת, הנה, שהיא צריכה להיות באותו גודל. עכשיו לוחצים על הכפתור הזה בעצמים, אובייקטים פלוס תמונה, וזה מחבר לנו את שתי התמונות. עכשיו אנחנו מוסיפים סלסול. אנחנו צריכים סלסולים מוציאים באינטרנט, אני לא כל כך זוכרת איך כותבים את זה, אבל באלבומים אצלנו יש כאלה לספירלות. נגיד את זה אני בוחרת. עכשיו אנחנו נקטין את זה שיחסה לה את הגוף. עכשיו מה עושים עם הקווים האלה? קודם כל לוחצים שזה יתחבר, אובייקטים פלוס תמונה. חיברנו. עכשיו אנחנו לוחצים על Tools ובטור השני האמצעים. עכשיו זה נותן לנו ככה כמו שאתם רואים. אז אני תמיד בוחרת את הבינוני. עכשיו יש קווים על הדמות, נכון? אז מה עושים? אנחנו מותחים את זה ככה, ואז לוחצים ונוצר נקודת צבע בדיוק בצבע של הג'ינס כדי לסדר את זה שלא יראו. אם לא תעשו אובייקטים זה לא יעבוד לכם. לא יוצא טוב, תמיד אפשר להתחיל מחדש. לא לכולם זה על ההתחלה. זה קצת מסובך לעשות את זה, אבל לא נורא. כל סייג. עכשיו אם אתם צריכים להעביר את זה או משהו, פשוט תחזרו לא משנה לזה ככה, ואז תחזירו ועוד פעם תמתחו ככה. רגע, עכשיו נעבור לקטע של למעלה, לחולצה. רגע. אותו דבר כמו שעשינו עם הג'ינס, אנחנו מותחים את זה. גם פה. כן, זה לוקח קצת זמן, אבל זה שווה את זה. עכשיו נעבור לסידור. אוקיי. עכשיו כאן בוא נראה ליד. קצת קשה בהתחלה, אבל אחר כך קולטים את זה וזה פשוט. אני עשיתי הרבה כאלה. עכשיו שימו לב שזה יהיה כאילו עכשיו
צריכה לעשות את זה אחרת. פה היינו אמורים להשאיר את הקו ככה שזה יהיה כאילו באמת זה ספירלה. עכשיו בוא נראה ככה. כל פעם אתם יכולים לשחק עם הגודל של העיגול הזה, קטן, גדול, בינוני, זה לא משנה. פשוט מה שלכם יותר נוח. קצת קשה, אבל אחר כך קולטים. קח קצת זמן, אבל תאמינו לי שזה שווה את זה. ועכשיו, סוף סוף סיימנו. עכשיו לוחצים על חתוך ואנחנו רוצים להשאיר רק את הספירלה, אז עושים ככה, משאירים, חותכים רק את הספירלה. אם זה נראה לכם קצת גדול מדי, אתם תמיד יכולים לעשות ככה. עכשיו זה כאילו עיצוב. הנה כותבים הנה ליאנה תדהר המושלמת, כי היא מושלמת. עכשיו מתאימים את זה לצבעים של התמונה, או בכללי איזה צבעים שאתם רוצים. אני מתאימה את זה בדרך כלל לתמונה. בנות טוב, אני מקווה שעזרתי. ואם אתם רוצות גם שאני אכין לכם כזה, אז תגידו לי. ואני גם רוצה שתכינו את זה לבד. ביי!